שינוי מראה האורך, פרק י"ז, הלכה ה'. כדי להבין עניין שינוי האורך, צריך להבין תחילה עניין שינוי המראה. היות וכל מדידות האורך נעשו כאשר הם מטבור הארץ, מרכז כדור הארץ. אולם הצופה העומד על גבעונית כדור הארץ יראה את הירח תמיד נמוך יותר מהירח הנראה. ואלה החישובים שהרמב"ם עורך כדי לדעת את הקיצים האם יראה הירח. השינוי המראה מתבטא בשינוי מראה האורך הראשון, כאשר הקווים, קו אחד מקוטב המזלות יוצא ועובר לירח, מקום הירח המדומה, והשני חותך את הירח במקום הנראה שבו ייראה הצופה העומד על כדור הארץ. והנה, ביחס לצופה ישתנה מרכז, זאת אומרת קוטב גלגל המזלות לפי סדר העונות, ולפי זה ישתנה מידת מראה האורך שנראה פה בקו הצהוב יחסית לשינוי המראה שהוא קבוע. דוגמה בעקרב, ששם שינוי המראה הוא מן הקטנים, היות והחיתוך גורם לכך ששינוי המראה קטן. מה שאין כן מזלות האחרים כמו תאומים וכולי, טלה, שור וכולי, נראה שינוי האורך דומה לשינוי המראה. וזה חשב הרמב"ם את שינוי מראה האורך. לאחר מכן התוצאה היא האורך השני, מה שאנחנו רואים בקו הכחול, והוא הנותר מהאורך הראשון.